לזהות את השאלה האם את זהובה או האם את כסופה, אז בואו נקבל את הצבעים שמתאימים לזהב ואת הצבעים שמתאימים לכסף. גופי, אז זאת הגופייה זהובה. שימו לב, הצבע שהכי בעיניי מתאים לה זה הירוק. כמובן שמתאימים לה עוד צבעים כמו כתום, כמו שחור וצבעים כאלה עזים. אבל יש צבע אחד מיוחד שיושב בדיוק עם זהב וזה הירוק. בואו נתקרב ונראה איך הגילים, אתם רואים אותם? איך הם מתלבשים יפה עם הזהב, הכל הולך נהדר ביחד. נפלא. נוסיף לזה עוד אביזר. תראו, שימו לב, גם הוא ככה בצבעים שיש בו גם את הזהב וגם את החרדל, גם את הירוק, גם את הסגול, והכל הולך ביחד. ומושלם. אז בואו נעבור הלאה לצבע הכסוף. שימו לב, אני עכשיו לובשת את הגופייה שהיא בצבע כסף עם האבנים. בואו ככה, ונראה, הגופייה גם מושלמת. אז הצבע שהולך דומיננטי מאוד עם כסף זה צבע אדום. אנחנו יכולות ללכת עם תיק קטן, כל אחת יש תיק קטן, בצבע אדום, אודם אדום, קיץ וחם, ואנחנו הולכות למקום סגור. אפשר לקחת ג'קט אור, תראו כמה זה הולך יפה ביחד. אדום הוא צבע מאוד דומיננטי והוא הולך יפה מאוד עם הכסף. אז זהו, אז אלה שני הצבעים שלה, האם את זהובה או האם את כסופה. התאימי לעצמך את הצבעים בהתאם למה שאת לובשת, אפילו אביזר אחד קטן שיקפיץ לכם את ההופעה כמו אודם. אז אני דרך אגב כסופה.